התחלתי להקליט עכשיו, אחרי 12 דקות. לא, זה נגמר, זה נגמר. לא, מי פה עד איפה? מה הוריד לו את השריון? מה עשה לו מינוס 25? אוי לא, אתה מת. אנחנו בפנים. אין לי מנה. אין לי מנה. רגע, גם ככה הסרטונים על אפס צפיות בערך. לא, זה לא משנה מה אני אעלה, זה יעלה כסף צפיות, זה בסדר, זה בסדר. כאילו תראה, פתאום אני רואה סרטון 8 צפיות, 10 צפיות, 12, 20, ואז אתה רואה 0, 0, 0, 0, 1, זה אולי אני, אולי זה מאיר. וואי, אם היה נותן לו טונט בזמן שהוא זז, זה היה יפה. אני לא יכול לזוז. אבל הוא עברי בדרך. הם מסכנים החבר'ה. אנחנו כל כך כאילו טנקים. כל שנייה הוא דופק לנו בליינד. וגם את הקמפ שם. כן. הבאתי מישהו. איזה מודע נמחוק את הסרטון, כן.